מה הקשר בין פריימרק למלחמה אזורית? פריימרק היא רשת כלבו אהובה מאוד על ישראלים שפרוסה באירופה. אירופה זה יעד אהוב מאוד על השרה הבטלנית והלקקנית לענייני תחבורה, שרת היהלומים, מירי רגב. מירי רגב מאוד אוהבת לטייל על חשבוננו, ממש לאחרונה היא הייתה בסיור מונפץ בצרפת. שמי שלא למד לימודי ליבה, צרפת זה באירופה, שמה היא הייתה אמורה להיות רק 3 ימים, אבל היא דאגה להאריך בקומבינה לתוך הסופש את הסיור הזה של מירי והחבר'ה. זה בדיוק אותו סופש שבו קרה הטבח במג'דל שמס. טבח נוראי, שטיל שחיזבאללה הרג 12 ילדים דרוזים. הדבר הזה כמובן הוביל לגל של התנגשויות מצד ישראל, ואולי הוביל את כולנו למלחמה אזורית. מפחיד מאוד מלחמה אזורית. מה עשתה מירי בצרפת? שהיא שמעה על הטיל ועל 12 ילדים שנרצחו, נלחצה. הלחץ, היא לא עשתה איתו משהו נגיד כמו לטוס לארץ, או לפתוח חמ"ל במלון. היא הייתה כל כך לחוצה, שהיא הייתה צריכה ללכת לפריימרק, להוציא את הלחץ ואת הצער. והיא לא הספיקה רק בפריימרק, היא גם הלכה אחר כך למסעדה עם כל החבר'ה. זה מה שהיא עשתה, היא שמעה על הטבח במג'דל שמס. וזה בדיוק הקשר בין פריימרק למלחמה אזורית. איך אומרים? דודו. לא טוב, לא טוב, דודו.